תקריא לי רגע את הרעיון. מה? בקול של חורף. אני רואה עכשיו ביצבן עכשיו. די, נו, אני לא מקריא, אני לא עושה את זה בקול שלו. מה פתאום, מה השתגעת, מה אני... תרשמי מה חורף אומר, כי חורף תמיד צודק. אחרי שחורף זורק את נינה, נינה זה כלום. זה אבק. זה שאריות מחוממות למעריצות של הרל סקאט.